אהלן, צחי איתכם כאן. כמו שהבטחתי, מדריך לעשיית אקשן שיעשה לנו הסדרות לתמונות בפוטושופ. כמובן צריכים פוטושופ ותמונה. אנחנו ניגש ונפתח את התמונה שהכנו מראש. התמונה תהיה בגודל המקורי שלה, ואנחנו נצטרך לשנות אותה לגודל של המסגרת כדי לראות מה גודל התמונה ולשנות אותה. ניגשים ל-Image Size, זה הגודל הנוכחי שלה. אנחנו נשנה אותה ל-800 על 532, שזה הגודל שמתאים בדרך כלל לצפייה באינטרנט. 800, אוטומטית משתנה 532, בגלל שיש לנו כאן את המנוע, צריך להקפיד על זה, אחרת הפרופורציות של התמונה ישתנו. לחיצה על אוקיי, תשנה לגודל המתאים. אנחנו רואים שהתמונה הוא קטנה וקשה לנו לעבוד עליה, ככה היא ב-33.3% ממה שהיא אמורה להיות. לחיצה כפולה על סימן היד תגדיל לנו את התמונה לגודל המסך המרבי. זה לא איך שהתמונה אמורה באמת להיראות בסופו של דבר, אלא יותר גדול. אנחנו רוצים לראות איך היא אמורה להיראות בסופו של דבר. View Actual Pixels, ככה היא תהיה בסופו של דבר. עכשיו התמונה מוכנה ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד על האקשן עצמו. בצד יש לנו Actions, אנחנו נראה שיש לנו פה אקשנים מוכנים. אצלי בכל מקרה אנחנו נעשה אקשן עכשיו חדש. לחיצה פה על Create New Action, נותנים לזה שם כדי שנוכל לזהות את זה אחר כך, את אותו אקשן שלנו. לוחצים רקורד, ומעכשיו כל מה שנעשה בעצם מוקלט. דבר ראשון, ניצור layer חדש, layer new layer, ניתן לו שם. והנה הלייר מופיע לנו כאן, הוא מופיע מעל התמונה הזאת, מעל התמונה, מעל הלייר הנוכחי. אנחנו רוצים שהוא יהיה מתחת. כרגע לא ניתן לגרור מתחת כמו שרואים בגלל סימן המנעול. דאבל קליק על הלייר התחתון, אוקיי, המנעול נעלם ואפשר לגרור אותו אחורה. דבר ראשון, נעשה מסגרת מסביב לתמונה. Edit, Stroke, בוחרים את הגודל של המסגרת בפיקסלים. צריך שהוא יהיה יחסי לתמונה כמובן, לא לשכוח שיש לנו 800 פיקסלים, נעשה את זה 5, בוחרים את הצבע בו אנחנו רוצים לעשות מסגרת, לוחצים אוקיי, והנה המסגרת מופיעה לנו מסביב לתמונה. לא סיימנו כאן, אנחנו רוצים מסגרת קצת יותר מפוארת מזה. מה שנעשה עכשיו, ניגש ל-Image Canvas Size, אנחנו נשנה את גודל הקנבס ולא את גודל התמונה. נשים לב שאנחנו משנים בפיקסלים כל הזמן, ושוב פעם הכל יחסי לגודל התמונה. אם בחרתם גודל אחר, לשים לב גם כן לזה. אני אשנה אותו ל-20 פיקסלים לכל כיוון, אוקיי. רואים שמופיע לנו מסגרת נוספת מסביב לתמונה. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לצבוע אותה בצבע שחור. בחרתי את ה-Background, ניגש לכאן, נסמן שהצבע השחור יהיה לנו העליון. הנה החתימה שלנו מוכנה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה מפסיקים את האקשן, לוחצים סטופ. אפשר לראות שהוא מופיע לנו כאן. פעם הבאה שנרצה להשתמש בו נוכל פשוט ללחוץ עליו והוא יעשה את כל הדברים האלה לבד. תכף אנחנו גם נראה איך עושים את זה. בכוונה לא שיתחתי את התמונה כי
בתמונות הבאות שלכם תרצו אולי לשים את החתימה בצד הזה, אולי תרצו לשים אותה בצד הזה, משאירים את זה פתוח. כל מה שנשאר אחרי שמיקמנו את זה לעשות Layer, Flatten Image, נשאר לנו רק שכבה אחת, File, Save As או Save Web, והקובץ שלנו מוכן. בפעם הבאה שנרצה לעשות מסגרת, כל מה שנצטרך לעשות אם יש שאלות אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות בבלוג ואני אשמח לענות. להתראות.